תגידו, למי שייך הכותל? לכם? לי? לאורתודוקסים? לרב רבינוביץ' רב הכותל? למי בתכלס הכותל שייך? עד עכשיו, הכותל שייך בתכלס לרב הכותל. הרב רבינוביץ' עושה שם פחות או יותר מה שהוא רוצה. בשנים האחרונות היה ניסיונות להעביר את מתווה הכותל שבעצם יאפשר לכל היהודים מכל הזרמים להתפלל בכותל. כן, שזה לא ישייך רק לנו האורתודוקסים, אני דתי אורתודוקס, אלא שזה ישייך לכל היהודים באשר הם. גם ליהודיות, לא רק ליהודים. על פי המפלגות החרדיות וגם רב הכותל, יש רק דרך אחת להיות יהודי ולהתפלל בכותל. אבל אנחנו חושבים שיש יותר מדרך אחת, ושהכותל שייך לכולם, ושהיהדות שייכת לכולם. ולכן אנחנו אומרים כן למתווה הכותל, ולא לכותל ששייך רק לרב אחד או לקבוצה מסוימת. חבר הכנסת פרוש מיהדות התורה קרא תהילים, כי הוא שמע שחבר הכנסת גלעד קריב העביר ספר תורה לעזרת אנשים. אתכם משטויות ומסתים. מתווה הכותל זה טוב לכולם, כי היהדות לא שייכת רק לאורתודוקסים.